שלום לכם, אני הזמנתי לכאן את יוסי גרוסקופ, חבר וידיד, לשוחח איתו על נושא משותף. יוסי, שלום. שלום. שלום, יוסי. רציתי לשוחח איתך על ארגון שנקרא סרווס, שאנחנו שנינו חברים בו, והוא ארגון בינלאומי שעוסק בדרך כלל בעיקר בנושאים של אירוח או התארכות אצל אחרים וכו'. אני באופן אישי גם כן חבר בארגון ועברתי כל מיני חוויות, ואני מניח שגם אתה עברת חוויות כאלה ואחרות. רציתי לדעת, מה בעצם זה תורם לך כל העניין הזה? אז אני כבר בסרווס הרבה שנים, והתחלתי עם זה כמטרת אירוח. כלומר, רציתי להתארח אצל אנשים. אתה מטייל בעולם ואתה רואה נופים, אתה רואה תרבות קצת, אבל אתה לא פוגש אנשים. וסרווס מביא לך את האפשרות לפגוש אנשים. אתה מתארח אצל אנשים, וזה כיף לא רגיל, וזה חוויות מיוחדות במינם. זה ממש מביא אותך לאנשים הביתה, אתה נמצא שתי לילות אצל האנשים, ואתה שומע סיפורים, כל מיני סיפורים מרתקים. אתה מכיר את האנשים האלה מראש, או איך זה קורה בעצם? לא, אני לא מכיר את האנשים מראש, אבל אני מקבל חוברת עם פירוט מה האנשים האלה עשו בחיים, מה בני כמה הם. יש לי מושג לקראת מה אני הולך, אבל זה לא בטוח. אני לוקח סיכון מסוים, בדרך כלל זה טוב. אז זה אנשים שרוצים לפגוש אנשים אחרים. אתה מארח גם כן אצלך בבית? כן, כמובן, אני מארח, וגם למעשה הלילה, שני לילות האחרונים, היה אצלנו זוג צעיר מקלגרי. מקנדה? מקנדה, קלגרי, כן. הם גרים בקלגרי. הבחור עובד בחוג הקוטב, וסיפר לי סיפורי זוועה, זה לא זוועה, ככה זה החיים שלו, הוא עובד בטמפרטורות של מינוס 56 מעלות, זה קר. חם מאוד, כן. שנייה חם זה מינוס 40, זה כבר חם, הם יוצאים אז מכנסיים קצרים כבר החוצה, נהיה להם חם. בוא נאמר שאין כמעט סיטואציה שהיית מגיע לשיחה עם אדם כזה שלא באמצעות הארגון הזה. לא, אין כזה דבר, אבל עיקר החוויות, אנחנו הרבה פעמים נוסעים לטיול לחו"ל, ומשתדלים מדי פעם להתארח גם אצל אנשים, כי לשמוע ולהבין קצת יותר מה קורה במקום. אוקיי, האירוח זה אירוח רק של טיול במקום, או גם לינה, שינה, אוכל? האירוח הוא בדרך כלל, הוא מקובל, זה אירוח של שני לילות. כי לילה ראשון אתה קצת חושש ומרגיש מסויג, לילה שני אתה נפתח, אתה הרבה יותר פתוח ואתה יכול לדבר חופשי. אוקיי. אז האירוח הוא בדרך כלל שני לילות, בדרך כלל רוב, לא תמיד, אבל זה בדרך כלל ארוחת בוקר וארוחת ערב, לא מחויב המציאות, אבל זה בדרך כלל קורה. אתה משלם על זה משהו? לא משלם על זה שום דבר, אתה אמור להביא איזו מתנה סמלית קטנה שיזכרו אותך או משהו כזה. משהו אולי מהארץ כזה, אתה יודע. רצוי משהו מהארץ. זה מנורה, שבעת קנים. אני יודע, לא מנורה, שבעת קנים, בשביל לא להמיץ על האנשים יותר מדי. משנה, שידעו עלינו משהו בכל זאת. כן. אבל הרבה אנשים גם לא יודעים על הארץ שום דבר. כן, ואתה מספר. יש לך איזה סיפור על הנושא הזה שלא יודעים למשל? היה לי סיפור נורא מרתק, זה התארחנו אצל בניו זילנד. באנו, התקשרנו לאישה וביקשנו להתארח אצלה. היא אמרה, תראה, אנחנו לא יכולים כי אני שטה עם אחי אחר הצהריים, אבל המפתח נמצא מתחת לאבן השלישית, תיכנסו ותחכו, אני אגיע. באמת בערב היא באה, היא הביאה גם חברה שלה שהיה לה מטבע, מין מדליה כזו, שהיא לא ידעה מה היא, היא לא הבינה מה זה. והיא שאלה מה כתוב שם. אוקיי. היה כתוב בעברית, ומסתבר שאבא שלה ששרת באנזק. אנזק זה החילות הניו זילנדים, האוסטרליים שלחמו בארץ, מלחמת העולם הראשונה, זה רק כך להעברה. כן. אוקיי. והוא השתתף בחציית הכנרת, וזכה במקום שני בחציית הכנרת, והיא אפילו לא ידעה על זה. סיפור נהדר. כן. סיפור נהדר. דרך אגב, היה לי גם כן מקרה דומה, אם אני כבר נכנס קצת לספר טיפה על עצמי, היינו בוויקטוריה, בקנדה גם כן, והתארחנו אצל משפחה די צעירה, והיא סיפרה לנו, בעלת הבית, שהיא מעולם לא ראתה ישראלים. זאת אומרת, היא לא ידעה איזה מין בעלי חיים אנחנו, אם אנחנו דו-ראשיים או לא, ואז היא הייתה צריכה לדעת איזה אוכל להכין לנו. אז היא פנתה, היה שם איזשהו רופא בעיירה שלהם, בעיר שלהם, שהיה רופא יהודי, כנראה אחד היהודים היחידים באזור, והתעניינה אצלו איזה אוכל צריך להכין לישראלים שבאים מהארץ, כדי שאנחנו, לא להליב אותנו, לא להשפיל אותנו. אז נורא הצחיק אותי, כי אמרת, בסך הכל אנחנו בדיוק כמוכם, אנחנו אוכלים כמוכם, וזה היה נורא נחמד ככה לשמוע, זה רק מראה שלא מכירים אותנו פשוט. לנו נדמה שאנחנו מרכז העולם, אבל אנחנו לא כל כך מוכרים.
כן. כן, את האמת היא, זה קרה לי גם עם הזוג האחרון שהיו, הם לא שמעו בכלל על האינטיפאדה. הם לא שמעו שנהרגו פה אנשים, שהתפוצצו פה באוטובוסים. לא שמעו בכלל על הסיפור הזה. זה דווקא טוב שלא שמעו. כן, אבל בכל זאת זה נראה לי מוזר למדי. כן, אנחנו חושבים שכל העולם יודע עלינו. כן, כן, בדיוק. בהחלט. יש לך עוד איזשהו משהו מעניין שקרה לך? או שהרחת או לא? ביפן, לדוגמה, התארחנו בשנה האחרונה שהיינו ביפן, והתארחנו אצל משפחה, והיחסים הגיעו לכאלה יחסים טובים, שבסוף ישבתי ושמעתי כל מיני סיפורים אינטימיים, שפשוט זה היה הפתעה שמישהו מוכן לספר. מה שאני מבין שקל להם מאוד לספר את זה, היות והם יודעים שלא יפגשו אותנו כפי נראה לעולם, כן. אז אולי קל להם לספר דברים כאלה אינטימיים. לא תלשינו עליהם כאילו. כן, לא נלשים עליהם. אוקיי, אוקיי. אז זה היה ממש מאוד מעניין. אבל אתם, יש איזה מצב שאתה מתחייב לארח אותם חזרה בארץ? אני לא חייב, אני שמח מאוד לארח אותם, ולדוגמה הייתה אישה אוסטרלית שהתארחנו אצלה במקום בשם דוריגו, אני לא חושב שמישהו שמע על זה. על כל פנים, היא הגיעה לביקור בארץ ואנחנו ערכנו אותה ולקחנו אותה לטייל בכל מקום בארץ, כי זו ממש הייתה כבר ידידות קרובה. לקחנו אותה לטייל והיא הייתה פה 10 ימים, ממש... נהדר. נהדר. אני, דרך אגב, גם כן הכרתי איזושהי מציאות שלא ידעתי עליה, שגם כן התארחנו אצל זוג בקנדה, גם כן, שהוא היה קנדי והיא יפנית. לא ידענו מראש שהיא יפנית, רק כשנפגשנו ראינו פתאום שהיא יפנית, ואז היא סיפרה לנו שהיא כילדה, היא אישה מבוגרת, כילדה בתקופת מלחמת העולם השנייה, הקנדים התייחסו בצורה מאוד חשדנית כלפי היפנים שחיו בארצם, והכניסו אותם למחנות הסגר, כי הם מעין גטאות כאלה, ואפילו המשפחה שלה, חלק מהמשפחה, גורשו מקנדה ליפן. ואת זה היא זוכרת, זה טראומה שחיה איתה עד היום. שאני הסתכלתי עליה בעיניים קרות לרווחה, כי אני לא הכרתי את הסיפור הזה. זה היה מאוד מעניין לשמוע דבר. עכשיו, את הדברים האלה אתה יכול לשמוע רק בצורה, בדרך הבלתי אמצעית הזאת של הקשר עם אנשים. נכון. לא דרך חלון של אוטובוס לנוסע, ואתה רואה מראות פנורמים או דברים כאלה, אלא בקשר הישיר הזה האינטימי. לא, למעשה, הקשר הישיר הזה עם אנשים זה חוויה שאני זוכר הרבה יותר טוב מהטיולים, מה שכל דבר אחר. למעשה, אני זוכר את כל האנשים שהתארחנו אצלם או שהתארחו אצלנו, הרבה יותר מהמקומות שראינו בכל מיני מקומות. בהחלט, בהחלט. תגידי, כל אחד אתה חושב יכול להיות חבר בארגון כזה, כמו סרווס? לדעתי כן, אבל זה כל מה שצריך זה רק קצת פתיחות, כי כשאתה נכנס לבית זר בהתחלה, אתה קצת מרגיש מאוד לחוץ, כן, כן. אבל די מהר נפתחים, כי בסך הכל זה אנשים שרוצים לפגוש אנשים אחרים. אוקיי, בדיוק, זה אנשים מסוימים, הרי לא כל אחד בסופו של דבר נכנס לעניין הזה. כן, כי רוב, גם הרבה אנשים לא מכירים את הנושא הזה. כן. אוקיי, תשמע, היה מאוד נעים לשוחח איתך על זה, וגם קצת הרחבת את דעתי, ואולי גם אני הרחבתי את דעתך. ואנחנו ניפגש בדרכים. כן. תודה רבה. להתראות.